בוקר טוב, אנחנו בדרך לסקירת מערכות. היום נוודא בוודאות אם יש לנו אכן בת, מה שאנחנו מקווים, ואנחנו נעדכן בהמשך. חזרנו עכשיו מהרופא, מהבדיקה. אמר שמין העובר הוא... טם טם טם. בת! איזה יופי. אנחנו מאוד מאושרים מזה, זה מה שרצינו מהרגע הראשון. אני הספקתי לחלום פעמיים 3 שזו אכן בת, אז אנחנו מרוצים מזה מאוד. האמת, הרופא כבר מלפני חודש אמר שהוא חושב שזאת בת, אז כבר ידענו ואני הרגשתי שזאת בת. אנחנו קראנו גם שברגע שרואים בשקיפות עורפית שזו בת, הסיכוי הוא 90% בערך שזו אכן בת, כי כשזה בן רואים ישר את האיבר מין, קשה לפספס את זה. אז קיצור, אנחנו לא באמת היינו מודאגים, אבל אנחנו שמחים שזה אכן המצב. שזה אכן בת, יש לנו כבר רעיונות לשמות, כמובן לא נשתף אתכם. עוד לא. עוד לא, כמובן. בהמשך הדרך. וסך הכל רצינו לשתף אתכם שאנחנו מאוד מאוד מרוצים. והמטרה של הבלוג הזה בין היתר זה שיהיה לנו זיכרונות לעתיד, בלי קשר להעלות את זה, זה זיכרונות לעצמנו, להראות את זה לסומסומית שבדרך. איך תתרגם סומסומית? פילן בצה, אני אכתוב מה שרציתי להגיד. לקטנה שבדרך, ואנחנו מאוד מתרגשים. זה היה מאוד מרגש לראות את סומסומית סלש עוברית שלנו זזה, ומה שמצחיק, אם אני תספר לכם איך התחילה הבדיקה, זה שהקטנה החליטה להיות על הבטן.
ולא היה אפשר לראות שום דבר, חוץ מהגב שלה. אז עצבנית. איזה 5 דקות, 7 דקות, משהו כזה, היא הייתה על הבטן. ורק אז היא התהפכה סוף סוף. והתחלנו טובה. בעצם את הבדיקה שהוא היה די אינטנסיבי, לא נשקר. זה היה משהו כמו 20 דקות. 20 דקות, כן, שזה היה... שחצי מזה אתה מסתכל על דברים זזים ואתה אומר, אוקיי, כאן זה ראש, כאן זה יד, לא, אולי מה זה? כאן זה מוח. אני לא מצליח להבין בכלל איך הרופא מצליח בעצמו להבין מה קורה שם ואיך הוא מזהה את הלב ואיך זה, אבל זה בהחלט טכנולוגיה מגניבה, שאפשר לראות אשכרה את הזרים הדם, את אשכרה את המחיצות במוח, שהכל תקין, כמה אצבעות ברגליים, בידיים, עיניים, צורת אף, צורת פנים, הכל, פשוט הזוי. אז זה בהחלט מרגיע ומשמח ומרגש. האמת, אני בכלל לא מעכלת שעוד מעט תהיה לי ילדה, לא יודעת. לנו? אני גם פה. לנו בסדר. תודה. כן, האמת זה מוזר. זה מוזר, אבל אנחנו לא באמת לחוצים לגדל ילדה, כי אנחנו בטוחים ב1000% שאנחנו נעשה עבודה טובה. כן, זה אני לא מודאגת, אני לא יודעת, זה פשוט מוזר. זה אכן מוזר, כן, סליחה שאני קוטעת, אבל זה אכן מוזר, זה בהחלט מרגיש כרגע שזה יותר משחק מחשב שבתוך הבטן שלה כזה, רואים תמונות, כאלה תזוזות כאלה, זה בהחלט מוזר. וביום שאשכרה תיוולד זה יהיה בכלל הזוי, זו תקופה מדהימה, אבל אנחנו בהחלט מתרגשים, אנחנו לא מודאגים בכלל לגבי גידול הילדה, יש לנו 2 משפחות שהתמחו בנו ב1000%, וכמובן הכי חשוב, יש לנו מה להראות לה בעתיד, בשביל זה אנחנו עושים את זה, כן. הכי חשוב. בעיקר בשביל זיכרון, ועל הדרך אם זה מעניין אתכם, פלוס זה מבחינתנו, מתנה. כן. למה לא? אנחנו, אחת הסיבות שהתחלנו את הבלוג הזה, זה ההשראה שאמילי קיבלה, כי היא צופה בהמון בלוגים באינטרנט, היא התחילה לפני איזה שנה, עוד לפני בכלל שתכננו להביא ילדה לעולם. היא הייתה עוקבת אחרי בלוגרים בארצות הברית, שגם מראים איך מתמודדים עם מעקב הריון וגידול הילד וכל זה. ובאיזשהו שלב היא אמרה וואלה, גם אני רוצה לעשות את זה. אז מהרגע שהיא אמרה וואלה, גם אני רוצה לעשות את זה, לרגע שהתחלנו לעשות את זה, עבר בדיוק יומיים. רק שתדעו, אישה בהיריון זה אימפולסיביות. אנחנו נסענו במיוחד 40 דקות מאיפה שאנחנו גרים, בשביל לקנות את המצלמה הספציפית שהיא מצאה ובדקה. היא הייתה טיפה יותר יקרה מהרגיל, אבל אמרנו, יותר נכון היא אמרה, עכשיו אנחנו נראה את המצלמה הזאת, אחרת חבל, פשוט חבל. סתם, זה לא בדיוק היה ככה, אבל היא בהחלט, היינו אימפולסיביים בנוגע לזה, אבל אנחנו דווקא, זה נראה כיף. דווקא אני נהנה לדבר מול המצלמה. כן. מרגיש לי משום טבעי. רציתי לשתף אתכם בבעיה שיש לי בהיריון הזה, שזה סימני המתיחה. כשקניתי קרם הוא לא כך עוזר, אז אם יש לכם המלצה לקרם שהוא כן עוזר, תכתבו לי את זה בתגובות, בבקשה. כי זה נראה כאילו יש לי סימני אש על הבטן. כן, ככה הוא אשכרה. קורא לזה סימני אש. להבות כאלה, זה דווקא די מגניב את האמת, די אנימה. מגניב לך, יופי, כי זה לא היה לגוף שלך, כבר בסדר. בסדר, זה כרגע הקן של עוברית, אין מה לעשות. מה? כן, כן ציפורים. כן, נסט. נסט. אוקיי. זהו, כבר האמת אין לי כל כך סימני, אין לי כל כך תופעות לוואי. זהו. היא הייתה חיה בערך חודשיים עם מיגרנות, עד לא מזמן. כל הזמן מיגרנות, קפה שחור היה עוזר לה, אבל זה היה עוזר לחצי שעה ואז היה חוזר למיגרנות, ואז היא הייתה צריכה לאכול המון בשביל שעבור המיגרנה, או פשוט ללכת לישון. כאילו 1 מה-3 כל פעם, וזה בערך חודשיים משהו כזה, חוזר על עצמו, שזה באיזשהו שלב כבר חירפן אותה. גם אותי את האמת כי אני לא יכול לעזור לה, חוץ מלכת קפה שחור, שזה נשמע מפגר, אבל זה עוזר אשכרה, מסתבר. אז זה היה די תקופה לא קשה, אבל לא קלה, מתישה, בשבילה בעיקר. אני הסתכלתי מהצד, ועזרתי כמה שיכולתי. וכמובן היה את ההקאות, שעדיין יש הקאות. האמת אני לא כל כך מכירה, רק אם אני מריחה את הכלבה שלי, שכאילו זה ממש הזוי, שספציפית הריח של הכלבה שלי גורם לי להקיא בשניות, ולפעמים הריח לפעמים. שלו, ריח רגליים, לא שלי, אני הריח לא בן אדם הרגליים מסר. שלו, שתכלס אני מכירה אותך כמה שנים? 5? 5-6. 5-6 שנים, ולעולם לא הלכתי ממנו שום ריח
גם לא שאתה עושה ספורט, שאתה מזיע, שום דבר. אני פשוט רטוב בלי ריח, זה בדרך כלל מה שקורה. לח מאוד, זה לא... wet. אז כן, להיות בהיריון וללכת בא לי יותר מדי, זה גם מוזר לי, שזה כאילו אני אומרת לו, לך להתקלח, תסריח, מה אימא? כן, היא שלחה אותי להתקלח ב-4 בצהריים. זה די, נשמע יחזרו עצוב, שווה. כן. זה נשמע עלוב, אבל אני לא רגיל להתקלח בשעות כאלה פשוט, כי עדיין חם, אני ידעתי שאני אזיע שוב פעם, או אני אלך שוב פעם, זה מבאס. גם בדרך כלל אני מתקלח פשוט בערב, אני עושה סטרים בין היתר, שזה יותר מאוחר נגיע לזה. סטרים של מה? תספר. סטרים של League of Legends, לבעלים שמסתכלים על הסרטונים האלה, או סתם אנשים אקראיים. אבל כן, אני עושה סטרים של League of Legends, כל יום, משתדל. אז בדרך כלל אני שונא להתקלח לפני, כי המשחק הזה די אינטנסיבי, ויוצא שאני יוצא לך מהחדר פה. סליחה על הגועל. אז אני בכל מקרה הולך להתקלח, אז כן, די בס, אבל לא נורא. אני לא התווכחתי, עשיתי רק פרצופים כועסים והלכתי להתקלח. כמו ילד קטן וטוב. כן. ומחר אני שולחת אותו לקנות נעליים חדשות. היא שולחת אותי במיוחד. אקספרס. כן. אז זהו. לעדכן לפחות סרטון 2 בשבוע, בהתחלה. זהו. אני מתכוונת להוצא כל יום. איך קוראים לזה? טוב, להשתדל לעדכן בסרטונים כמה שיתאפשר לנו, ולהעלות אותם ביוטיוב, ולקבל מכם ביקורות, מקווה שחיוביות, גם אם לא חיוביות, שנדע איך להשתפר ואיך להתקדם, כי אנחנו חדשים בזה. לערוך את הדברים האלה, אני גם אין לי בדיוק מושג, אני לומד. אוקיי, אני לומד מיוטיוב וכל זה, אז סביר להניח שזה לא יצא ברמה מטורפת על ההתחלה, ואנחנו לאט לאט נשתפר ונתקדם. נכון. ביי ביי! ביי!